טוב, בואו נדבר על אחד הסיפורים הכי מטלטלים, הכי מורכבים שנכתבו אי פעם. סיפור עקדת יצחק. זה סיפור שמעמיד בפנינו דילמה כמעט בלתי אפשרית, עם שאלות שמעדדות כבר אלפי שנים. ובואו ניגש ישר לעניין, לשאלה הגדולה, זאת שתמיד צפה ועולה כשקוראים את הפרק הזה, והיא פשוט קורעת לב. איך אבא, כל אבא שהוא, יכול בכלל להעלות על דעתו את הציווי הזה, להקריב את הבן שלו? אז זהו, שהתשובה באופן קצת מפתיעה לא נמצאת רק במה שהטקסט אומר לנו שחור על גבי לבן. היא נמצאת דווקא במה שהוא לא אומר. כל הרמזים למצב הנפשי של אברהם חבויים שם, עמוק בתוך המילים של המקור העברי. אוקיי, אז בואו נתחיל מההתחלה, מהפסוק הראשון, זה שממסגר את כל מה שעומד לקרות, הניסיון האולטימטיבי. הפסוק הראשון בפרק הוא המפתח להכל, תקשיבו. ויהי אחר הדברים האלה, והאלוהים ניסה את אברהם. זאת אומרת, המספר המקראי אומר לנו מראש, חברים, כל מה שאתם עומדים לקרוא עכשיו זה ניסיון, לא פקודה שרירותית, אלא מבחן אמונה. ולא סתם מבחן, אלא העשירי והאחרון בסדרה של אברהם. ושימו לב איך הציווי עצמו מנוסח, זה פשוט גאוני. הוא לא אומר ישר, קח את יצחק. ממש לא. יש פה בניית מתח איטית, כואבת, בנך, ואז יחידך, ואז אשר אהבת. ורק בסוף, אחרי שכבר נצבט הלב, מגיעה הפצצה, את יצחק. כל תיאור כזה רק מעצים את גודל האהבה ואת גודל הקורבן שנדרש פה. אבל כאן זה נהיה אפילו יותר מעניין, כי הניסיון הזה הוא לא אירוע בודד. הוא בעצם שיא של תהליך, של דרך שאברהם עובר כל החיים שלו. בואו נעשה השוואה קצרה. נשים לרגע את הניסיון הראשון של אברהם, מצוות לך לך, ליד הניסיון האחרון שלו כאן. כשמסתכלים עליהם יחד, פתאום רואים תבנית מדהימה. וזו הנקודה הכי חשובה. בניסיון הראשון אברהם צריך להקריב את העבר שלו, לעזוב את המולדת, את המשפחה, כל מה שהוא מכיר. אבל פה, בניסיון העשירי, הוא מתבקש להקריב את כל העתיד שלו. הרי יצחק הוא לא סתם ילד, הוא ההבטחה, הוא דור ההמשך, הוא הכל. ולמרות ההבדל הענק הזה בין עבר לעתיד, יש פרט אחד שמחבר בין שני המבחנים האלה, היעד הלא ידוע. בניסיון הראשון נאמר לו ללכת אל הארץ אשר אראך, ופה נאמר לו על אחד הערים אשר אומר אליך. בשני המקרים הוא הולך אל הלא נודע, עם אמונה בלבד. אז זה היה הציווי. אבל מה קורה בתוך הנפש של אברהם באותו רגע? הטקסט כמעט ולא אומר כלום, אבל הפעולות שלו הן חושפות שערה שלמה. תראו את רצף הפעולות בבוקר למחרת. וישכם, ויחבוש, ויקח, ויבקע. בום, בום, בום. רצף של פעלים אחד אחרי השני, בלי שום מילת תיאור. זה מצייר תמונה של אדם שפשוט עושה. מנסה להסיק את הידיים כדי שהראש לא יחשוב. אבל אם מסתכלים ממש מקרוב על הסדר של הפעולות האלה, אפשר לזהות משהו קצת מוזר, משהו שלא לגמרי מסתדר. והנה זה. הטקסט אומר שהוא קודם כל חבש את החמור, ורק אז ביקע את עצי העולה. רגע, זה לא הגיוני. הרי קודם כל מכינים את המטען, את העצים, ורק בסוף מעמיסים הכל על החמור המוכן. ההיפוך הקטן הזה בסדר הפעולות הוא רמז אדיר למצב הנפשי שלו. הוא לא חושב בצורה צלולה, הוא פשוט פועל מתוך סערת רגשות. ועכשיו אנחנו מגיעים ללב הסיפור, לשיא הרגשי, למסע עצמו ולדיאלוג הקצר והטעון כל כך בין אברהם ליצחק. 3 ימים של שתיקה רועמת, ואז יצחק שובר אותה. והמילה הראשונה שיוצאת לו מהפה היא אבי, לא אבא, אלא אבי. פנייה כל כך אינטימית שמדגישה את עומק הקשר ביניהם. והתשובה של אברהם היא לא פחות טעונה. הנני בני. הוא לא סתם אומר הנני, הוא מוסיף את שתי המילים האלה, בני, שמכניסות פנימה את כל הכאב והקונפליקט שהוא חווה באותו רגע. ועכשיו שימו לב לפרט לשוני פשוט מטורף. המילה ויומר והוא אמר חוזרת על עצמה 5 פעמים. 5 בשני פסוקים בלבד. וזו כמובן לא טעות סופר. החזרה המוגזמת הזאת היא כלי ספרותי גאוני. היא מאיטה את הקצב וגורמת לנו להרגיש את כובד השיחה. להרגיש את ההפסקות, את ההיסוסים, את כל מה שהם לא אומרים אחד לשני. ואז זה מגיע. השאלה התמימה והנוראה מכל. השאלה של יצחק, שמנקזת אליה את כל המתח והדרמה של הסיפור כולו. יעשה לעולה. אחרי התשובה המתחמקת של אברהם, הטקסט חוזר על משפט שכבר הופיע קודם, וילכו שניהם יחדיו. החזרה הזו היא קריטית. היא מדגישה שלמרות האימה, למרות השאלה שנשארה תלויה באוויר, הם עדיין יחד, פיזית ורוחנית, צועדים אל אותו גורל משותף. טוב, אז אחרי שאספנו את כל הרמזים הקטנים האלה מהטקסט, בואו נחבר את חלקי הפאזל ונראה איזו תמונה גדולה מתקבלת פה.
התמונה שמצטיירת פה היא לא של פנאט דתי שמציית באופן אוטומטי. ממש לא. זאת תמונה של אדם שנמצא בקונפליקט פנימי קורא לב. אבא אוהב שנקרא בין האהבה האינסופית לבן שלו לבין האמונה המוחלטת שלו באלוהים. סדר הפעולות המבולבל, הדיאלוג המאוסס, כינויי החיבה, כל אלה חושפים את המאבק האנושי העמוק והכואב. וזה משאיר אותנו עם השאלה הגדולה באמת. מה זה אומר מבחן אמונה שהשיא שלו הוא הנכונות להקריב את הדבר הכי יקר לך בעולם, את האהבה הכי גדולה שלך? אין לזה תשובה פשוטה. ואולי זאת כל המטרה של הסיפור הזה, לגרום לנו להמשיך ולשאול את השאלה הזאת גם היום.